ברוכים הבאים למרתף, לכל הברוכים הבאים לצופים ביוטיוב, למאזינים בכל הפלטפורמות. אבי. קורה. אבי חי. נחשוף את האורח של היום. הלאה. מה זה, זה אורח... אליעד, גבירותיי ואורותיי, לא סתם אורח. חבל שלא קוראים לי אביעד, קטעתי את הרצף. אבי, אבי חי, אביעד. כאילו להוריד את השם משפחה זה עוזר לך בתור... לא חשבתי על זה על ישראל, פשוט כאילו בחול, במקום אליעד נצ'ום, הם קוראים לזה נצ'ום. נצ'ום. האמת אבל יכול להיות, תקנו אותי אם אני טועה, שאני הזמר היחיד, כאילו, בבנים. כאילו נגיד, אדם זה לא השם שלו. כאילו אני שואל, האם אני היחיד שהשם הפרטי שלו זה השם במה שלו? נגיד אפילו מרגי זה השם משפחה. מרגי זה לא השם שלו? זה השם משפחה. אבי, וואו. מה, מרגי זה לא השם הפרטי? לא, אבי, זה לא השם הפרטי שלה, מרגי? כאילו, הוא ממש מנותק. קוראים לו יונתן. אז מה חוץ מזה? מה ככה? אני בסדר. אתה נראה חורפי מכונס כזה. כן, אתה יודע, קודם כל קר לי. כי היה שבוע חורפי במיוחד. גיליתי שיותר טיפוס של קיץ בסוף. עכשיו גילית את זה? כי עכשיו יש בסה כללית, ואתה מוסיף לזה גשם וברקים ורעמים, לא... נראה לי הבסה זה יותר שיש מחסור בשעות אור. פחות המזג אוויר. זה הכי מבאס. עוד מזיזים לך גם את השעון. לא יודע אם הקור עושה את הבסה. זה טוב לי עם הילדים, חבר'ה למקלחות, כבר חושך. זה 4:30. יש אנשים כאלה שאוהבים את החורף. אני לא מבין את זה. לא, אני גם הייתי חלוש עשה שבוע בקטע אחר. גם אתם אומרים חלוש עשה או ש... כן. זה כאילו, זה... כולם אומרים חלושס. לגמרי תפס. אנחנו, ההורים שלי אומרים זיפט, קמתי, כולי הרגשתי זיפט. וואו, זיפט. מקורר. נחס, נחס, הרגשתי. מעניין אותי מה זה נחס, מאיפה זה הגיע. מזל רע. לא. כן, אבל מה, מאיפה? זה כמו ש... תכלס, מה זה תכלס? תכלס. דוגרי. לא. תכלס זה לא מילה בערבית? תכלס זה מילה ביידיש. מה אתה אומר? שהתשובה שלה זה תכלית. תכלס. וואלה. כאילו, זו התכלית של הדברים. יפה. אז תכלס. אשכרה. תמיד חשבתי שזו מילה בערבית. ואז שנשמע מילים כמו נחס, אני ישר, אתה יודע, חושד בהם, רגע, רגע. נחס זה יכול להיות יידיש. נחס זה יכול להיות גם נחת. אוי, איזה נחס. כאילו, לא יודע. עכשיו אני חייב לבדוק מה זה נחס. וואי, אתה חייב לבדוק מה זה נחס. אוקיי, המילים חדרו ליידיש וממנה לעברית, מילים ערביות, זה בסה, סבבה, על הכיף כיף, אקזיף, דוגרי, יאללה, חביבי, אודרום, תפדל, נחס, מבסוט, ניג'ס ועוד. ניג'ס? אז תכלס בטוח בפנים, אחי. יש לי שאלה, אני השבוע קפצתי מעל... מעל הפופיק. מעל קאקי של כלב ברחוב, ונפלתי בשלולית. אוקיי. וגם נרטבתי בנעליים. תמיד יש את החמש שניות הראשונות שאתה כזה, לא, אני בסדר. לא, אני לא בסדר. כן, זה זמן לחדור. ואז חשבתי, מה יותר מבאס? לקפוץ מעל קאקי של כלב ולדרוך על שלולית, או לקפוץ מעל שלולית ולדרוך על קאקי של כלב? מבאס יותר לדרוך על הקאקי. ברור. אבל אם אתה נרטב עם הנעליים, אתה לא יכול להמשיך לעבודה עם גרביים... אתה יכול? עם מים. לא, אבל זה לא נעים. קאקי אתה יכול לנגב, קאקי של כלב. ואז נשאר לך בחריטים של הנעל, ואז אתה בא הביתה וזה נופל. אני לפעמים שם בקיור, אהבתי גם שהפודקאסט כאילו התחיל... מצחיק שמקאקי של כלב, סליחה, אבל אתה פשוט הולך לדרוך אחר כך בשלולית. נכון, זה בדיוק מה שאמרתי להגיד. אתה פשוט הולך לשלולית. נכון. לדרוך בשלולית כדי להעלים את הקאקי. בדיוק. אהבתי שהפודקאסט... אז הקאקי יותר מבאס. אני שם הכל את הנעל מתחת לקיור לגמרי לפעמים. עוד פעם? שוטף. אני שם במדיח. אני שם בנספרסו. יבש לי. אני גם. טאצ'אפ. טיפקאים כבר בשפתיים. אני בדרך כלל לא שם שפתיים. מכירים את זה שאתם באים לקחת עכשיו, לקלף את האור היבש מהשפה, אני אקלף את זה, ואז אתם מגלים שזה לא ממש, זה מחובר לחלק ממש לא יבש על השפה? כן. אתה אומר, שיט, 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 אני משאיר את זה עכשיו ככה. תן לי לעשות את התנועה הזאת. יש לי חבר כזה שהוא קולם עם שפתון, והוא כאילו, אני מבת ים. חבר טוב מבת ים. כאילו, יש לו דיבור של, אתה יודע, כאילו, הוא מדבר, אתה יודע. הוא לא יודע. אח שלי, מה איתך? וזה עכשיו, כאילו, ופתאום שם שפתון. זה הכי לא גברי בעולם. זה הורס לו את הדמות כזה, אתה יודע. שנייה, רגע, כאילו, והוא שם. הוא מדבר הכי כאילו, אח שלי, תקשיב מה אני אומר לך, תשמע טוב. כן, זה כמו קש. אל תתעסק. זה כמו קש. זה פעם אחרונה שאני אומר לך את זה. בכסף. זוכר, הופעת בברלה לאבות חביבה, לפני כמה זמן זה היה, שבאתי להופעה שלך? בטח.
אני חושב שהבר עלה נסגר. כן, נסגר. וואי, החלפתי את המקום הזה. בקורונה, נכון? ממש. היה שם וייב טוב. זה מאחלו אהב. כשבאתי להופעה של אליעד, זה לא בר עלה שאתה מכיר. שבאים וקהל יושב, זה הופעת מוזיקה, פתאום הכל משתנה, אנשים על השולחנות. אמא שלי כל הזמן. היא עולה על השולחנות. מצבים? אמא שלי כל הופעה, ואמא שלי מגיעה לשורה הראשונה בהופעה. אמא, רגע ראיתי אותך, כאילו, אכלתי יופי בצהריים. אתה סעת אותי. רגע, כן, כאילו, ראית אותי ירום כביום יוולדי, אנחנו מחוברים בחבל הטבור. ואליעד, עושה לי שלום, וזה מצחיק. אני לא יכול ללכת עם המנהל שלי להופעות סטנדאפ. למה? כי הוא מסתכל, יושב, כל 10 דקות, רבע שעה אומר לי, זה בלי הוצאות. אין לו הוצאות. אין לו הוצאות, זה אומר, אין לו כלום. זה בקבוק מים וסאונדמן. ומיקרופון. אבל זה כיף שאין לכם הוצאות, בוא נראה. נכון. כל אחד מקנה בשני, אני גם קנה, שבן אדם יכול להוריד חולצה באמצע המופע, מוזיקה, ואתה אומר, וואלה, סבבה, אתה יודע. וואלה, אם אתה עושה את זה, אבל בסטנדאפ זה קטע. תחשוב מישהו באמצע הופעה, שב שם ככה. אבל נגיד, הצחיק אותי שקטורזה... פעם אחת אמר לי שהוא בדרך להופעה, וכאילו הוא אסף אותי, או ש... איך קטורזה עולה פה כל... כאילו הוא היה בוואן. למה אתה צריך וואן? כאילו אתה לבד. לא, כי יש לך מנהל הופעה... אין לך הוצאות, אחי. נחות. לא, איך אתה אומר, יש לך מנהל הופעה, ואתה יודע שאין לך עוד דוגמה אחרת. כשאנחנו עושים רחוק, אנחנו לוקחים וואן. כן, זה כיף, אבל כאילו... שעתיים נסיעה, זה לא... אצלנו זה וואן עם נגנים, עם סאונדמן, עם מנהל הפקה, עם מנהל הצגה, עם תאורה, חברת הגברה שבה. אז אנחנו איזה 20 אנשי צוות. אתה נוסע בוואן? לפעמים כן, לפעמים לא. תלוי במרחק. מה אתה עושה בנסיעה? תאר לי נסיעה להופעה שלך, כי נגיד אנחנו, יש לנו את הקבוע. נכנסים לוואן, עוצרים במקסימום ביילו, קונים איזה ארטיק, גג. אין עצירה של יותר מזה. כן. ומגיעים להופעה. נגנים אוהבים שאולי. זה כאילו תמיד איזשהו אישו. מה, נעצור היום בשאולי? זה תמיד בחדרה או באולגה, בעצם שאני חושב על זה. אני לא... האוכל. הם הדרך, אני הכרתי. יש את... עדן המליץ לי על זה, והלכתי לאכול שם, היה טעים בטירוף. איגל קבב. איגל קבב. וואו, פצצה. זה שמון מצחיק. כן, כן. אחלה, איגל קבב. בשם של מי שמרגן את זה, שאולי, איגל קבב. זה תמיד הבעלים של המקום. דובי. חנן פלאפל. פעם ראיתי שלט, השווארמה של איציק, לא מה שחשבת. נכנסתי, היה שם הספרה בכלל, ממש לא שחשבתי, אני ציפיתי לשווארמה. רגע, אז איפה אתה יושב בוואן? כאילו, אתה עולה מה המקום שלך? בקדימה. מקדימה? וואלה. יש לי נהג בוואן חמוד לאללה, כאילו, כבר נהיה חבר, לואיס. לואיס. תמיד יש לו נהגים שמות כאלה, לא... הוא ארגנטינאי כזה. לא יום יום נהיה, צחוקים איתו. וואי, פעם היה לנו נהג, ארתור. הנה, ארתור, לואיס. אחד הנהגים הגרועים בעולם, הייתה לנו נסיעה לים המלח. ואתה יודע, נסיעה עם המלח והוא כולו זה, ואני רציתי לשאול אותו אם הכל בסדר, אני תמיד דואג לנהג, יש לי את החרדות האלה של הנסיעה. אז אני אומר לו, ארתור, הכל בסדר? עכשיו אני אעשה לך חיקוי של איך שהוא הגיב, אנחנו בירידות של ים המלח. הוא יושב ככה ואז עושה, הכל מצוין. עכשיו, כמות הזמן שהפרצוף שלו היה כאן ולא על הכביש, הכל מצוין. אתה יודע, זה מלחיץ. עכשיו, הגענו להופעה ורציתי לספר את הקטע הזה, אבל הוא היה שם בצד, אז פחדתי שאלה וכל הדרך חזרה, הוא יגיד לי, תשמע מה שסיפרת עליי. אמרתי, זה מה שחסר לי בעליות של ים המלח. זה עבודה קשה. נהג של זה מאוד קשה. גם אנשים צועקים בוון, כאילו יש רעש בנסיעה אצלך? לפעמים כן, לפעמים לא. בחזור בדרך כלל פחות. איזה רעיון עומק, ואתה שם את הרגליים לפעמים על המקרר של ה... תלוי אם דרכתי על... אני פשוט שם את זה בקיור. זה רק אותנו מעניין. יש לי כל מיני הודעות כאלה באינסטגרם לפעמים. יכול להיות שראיתי אותך היום הולך ברחוב נורדו בתל אביב, ואז אתה, גם אם לא היית, אתה מתחיל לחשוב כזה. הייתי היום ברחוב נורדו בתל אביב, כל מיני... ראיתי אותך היום בחולון במקרה, ליד הכיכר? הודעות כזה באינסטגרם. זה מלחיץ. הייתי היום בחולון. כן, גם יכול להיות, קודם כל יכול להיות. מצב. כן. זה כמו כזה, אתה מכיר אותה? כן, אני מכיר אותה, די, וזה וזה וזה. האחות שלה, נו, אתה מכיר אותה? כן, אני מכיר אותה. כאילו, הרצון שמישהו יכיר מישהו שאתה גם מכיר, רק בשביל להגיד לך בסוף, תמסור לו דש. נכון. זה פשוט כל כך מיותר, האנרגיה. אבל לפעמים יש קטעים לא נעימים. אני פעם הייתי בחלילית, וכזה ניגנתי בגיטרות וזה, ואז בא מישהו אומר לי, אליעד, מה קורה? זוכר אותי? עכשיו, תמיד, בדרך כלל אני אומר כן, ואז תוך כדי השיחה אני מגלה מזה.
והפעם אמרתי, הלאה, אני אקנה. נגיד שאני לא זוכר. וואלה אחי, לא זכרתי אותו. לא זכרתי מזה. ואז אמרתי לו, האמת אחי, בכנות, וואלה, אני לא זוכר. תקשיב, הוא הסתכל עליי, אז הוא אומר לי, אוקיי, אין בעיה, בסדר. והלך. אוי אוי אוי. תקשיב, זה שרט אותי קשה, ועד היום אני לא יודע מי הוא, אני לא, ואני עוד חושב על זה. מה? תחשוב, זה קשה. אתה בא לבן אדם, אתה אומר לו, אחי, זוכר אותי? נגיד אתה אומר לו, וואלה, אחי, לא, תזכיר לי. לא משנה, עזוב. והלך. פשוט הלך. בוא נגיד שאתה זוכר אותו היום. עכשיו אני... הוא השיג את המטרה. ואין מצב שזה מישהו שאני מכיר, אחי, אין מצב, כאילו. איזה עוד מפגשים עם קהל מוזרים היו לך? הלאה, היה לי ילד בבית ספר. בוא נראה, איזה פודקאסט כיף, אחי, אני אומר דברים שאף פעם לא אמרתי. זה המטרה, אנחנו... זה נונסנס של החיים. אנחנו לא פעמים מהשאלות, שיחקת בשמש. מה, איזה כיף כזה, קיצור, היה לי ילד... תקשיב, זה הכי כיף בעולם, הפודקאסט הזה. זה פודקאסט? תכלס. זה מטרה להקליל, לעשות לנו שם כיף. וואו, איזה כיף, לגמרי. לא חשבתי פודקאסט וזה, באתי כזה. לא, שטיות. אנחנו שואלים שאלות עומק, אתה מבין? בדיוק. אם אתה קופץ מעל קקי של כלב ומעל שלולי. זה מדהים. ונוחת לביוב או... אז נספר לך עוד משהו מדהים. היה לי ילד בבית ספר, כל שעה עגולה, לא יודע מה היה לו או מה היה הקטע שלו, הוא היה נכנס לכיתה, פותח את הדלת, מסתכל, זה היה בתקופה שהייתי בשמש. מסתכל, צוחק. ססי קשת, ויוצא. ככה איזה שנה, אחי. כאילו, בגלל שמש, אז הוא קרא לי ססי בכלל, וכאילו, הוא לא הביא, כאילו, ססי קשת, ויוצא. צחיק. ככה, כל שעה. אולי זה אותו אחד בחלילית. אולי. אבל לא זכר. ססי קשת. למה ססי? למה ססי קשת? איך הגעת לזה בכלל? אפרופו סניליות, היה לי איזה סיפור מצחיק עם סבא שלי, זיכרונו לברכה, שהוא גר לידינו בפרדס חנה, ויום אחד כזה ראיתי אותו במושבה שם עושה קניות, ואני כזה נוהג, ואני רואה אותו חוזר עם קניות ברגל, הביתה, מהצד השני של הכביש, אמרתי לו, סבא, הביתה? אז הוא אומר לי, כן, אמרתי, טוב, אני עושה את הכיכר, אני אקח אותך. בערב, אני חושבים בבית, פתאום הוא נכנס, ואני כזה, יו, סבא! שכחתי, סליחה, כבר בכיכר ברח לי מהראש, ורק בערב כשראיתי אותו, נזכרתי, הרגשתי כל כך לא נעים. איזה רוע לב אבל גם. הוא קניות, סבא חמוד כזה. שנייה אני בא, אני עושה את הכיכר ובא. ופשוט ברגע שעזבתי את המבט, זה נמחק לי מהזיכרון בפעם הבאה שחשבתי על זה בערב כשראיתי אותו. רגע, שאלה אליעד, אתה נוסע באוטו ואתה רואה אישה מבוגרת, נגיד חוזרת מהסופר עם סלים, ואתה עוצר עוזר לו עם הסלים? אני מאלה שעוזרים. אני גם, אבל לפעמים, נגיד, קרה לפני כמה זמן, שכדי לחזור אליה, היא הייתה בצד השני של הכביש, הייתי צריך לעשות פרסה מטורפת, והיו פקקים, והמצפון שלך לא נותן לך, אז נכון, לפעמים אתה משכנע את עצמך, אתה אומר... בסדר, אולי הרופא אמר לה שהיא צריכה לעשות ספורט וללכת עם סלים עם תפוזים כל יום. אני אפריע לה. אני אפריע לה, אני לא רוצה לפגוע בבריאות שלה. אתה מבין? ההפך, אני אוסיף לה תפוזים. אני אוציא לה מהאוטו. צחיק, אני אוסיף לה. יש לי מישהו שגר בבת ים, שהייתי פוגש ברמזור כל בוקר. רק פרצתי, ויצא לי מתוק שאמר לי. והיה לי אוטו כזה, אתה יודע, אוטו על הפנים. כאילו אותו כזה, לא משהו. נתקע כשקר לי. כן, נתקע כשקר לי. והייתי עוצר ברמזור, והוא היה תמיד עוצר לידי, מסתכל עליי, אומר לי, אח שלי, מה זה האוטו הזה? אתה עכשיו זמר, אליעד נחום, כולם מכירים אותך, יש לך להיד וזה, תחליף אוטו. אמרתי, וואלה, טוב, אולי הוא צודק. החלפתי אוטו. איזה קל לשכנוע. כן, אחרי שבועיים אני רואה אותו, אחי. היה לי כבר אוטו סבבה, וזהו, הוא מסתכל, אומר, אללה, יש כסף, אללה, איזה אוטו. אחרי זה החלפתי שוב את האוטו. מצחיק, כאילו, פתח עליו עיניים. מתנשא, כאילו, אתה יודע, מתנשא, ואז כאילו, אמרתי, אללה, אני אקשיב לו, קניתי אותו יותר טוב, שכאילו מכובד. אללה, יפה, התחלת, קניתי את האוטו חדש. נחכה לאבי. בסדר, מה, מותר לך את השירותים באמצע הפודקאסט? בוא נדע, גם אתה הולך? בוא נדע, אתם משאירים אותי לבד. לא, תודה. אני אשמח. פתאום זה חוזר להיות רציני כזה, טבעי. כן, כן. אז באמת... זה כמו שבבית קפה, כשהמלצר מגיע, איך אתה משתתק?
כי אתה אומר, הנה, הוא מאזין לי. שנייה, בוא נחכה שהמלצר ילך. אתם יודעים שיש לנו איי רובוט? תודה רבה רבה. יש לכם איי רובוט? כאילו, שואב רובוטי? תקשיב, כל פעם שאני יושב בסלון, הוא תופר את המתחת לרגליים שלי, הלוך חזור. דווקא. הוא כאילו, הוא מאזין. כאילו, הסינים האלה שולחים שואבים להאזין לי לשיחות בסלון. אני אוהב את הידני, עדיין. נכון, גם קוראים לזה שואב אבק חכם, נכון? הרובוטים, עכשיו... כל פעם שאני שם אותו, הוא נתקע לי באלה של השטיח. והוא לא לומד. חכם. בוא, ראית פעם, אתה יודע, תגדיל ראש. אבל אם יש לך כלב, אתה לא יכול להפעיל אותו. הכלבים מתחרפנים מהאירובוט. אם אתה מפעיל האירובוט שאתה לא בבית, הכלב שלי לפחות, אם אני מפעיל האירובוט שאני לא בבית, הוא משתגע. כן, הוא מפחד. זה נראה לי כתמיד שהוא בדיכאון יותר, האירובוט כזה. נתקע באותו הזה. דובק את הראש מגיע. וואי, הוא ממש, אני מבאס אותו, אוקיי, לא חשוב. בוא נחזור לשמש, דיברנו על שמש, למרות שלא רציתי לדבר על שמש. לא, מה, זה חשוב. אבל אתה, יש לך משהו שזכית. אתה ילד פלא היית. אתה יודע איזה חלום שלי להיות ילד פלא? כאילו, יש תארים שאתה, החלום שלי לקבל אותם. עוד לא מאוחר. אני רוצה להיות גבר פלא. לא, כי יש מדרג לתארים שאתה יכול לקבל. יש את המאמי של המדינה, זה מקום ראשון, לא, המאמי הלאומי, שזה גם גאים בך מכל העולם. מאמי לאומי זה טוב. ואז המאמי של המדינה, אתה יורד דרגה, אתה יודע, תמיד בתקסים של יום העצמאות, אתה מזמינים את המאמי הלאומי, גאוות העיר זה דרגה, זה רק מצומצם לעיר, והכי, אתה יודע מה הכי מבאס? קבלו את יליד המקום. אף אחד לא גאה בו. הוא פה כי הוא נולד פה, אתה יודע, מציינים עובדה, אתה יודע, איזה תיאור פשטני לבן אדם. קבלו את נימול העיר פתח תקווה. נימול. אני, אם אתם שלא יודע, גם הייתי ילד פלא, הייתי ברחוב סומסום בגיל 5. די, מה זה? למה חיכיתם עם הפרט הזה ביוטיוב? בואו נראה את הקטע. בקורות חיים. אפשר, זה ביוטיוב. באמת? כן. כמה פעמים יכולנו לצחוק עליך ולא עשינו את זה? אז הנה, בבקשה, בבקשה. אז איך הגעת לתוכנית? כי אני, איך הגעתי, בא מפיקה לגן ילדים, אמרה, אני צריכה כמה ילדים שיהיו ברחוב סומסום בחינם. אתה רואה מה זה תל אביב, אף אחד לא בא לפרדס חנה. מי שהיא באה לגן, אמרה, אני רוצה 4 ילדים. יאללה, תביא, יאללה, תעמיס. היום ריליסים וזה, ומה? כן. איזה מטורף. מטורף, נתנו לנו תורטית. קבלו תורטית, לא יכולת לצלם. תורטית זה המשכורת. זה המשכורת של הילד. וואלה, זה שווה. לא, אבל מורידים לו מס הכנסה שליש תורטית. מה הוא נשאר עם העטיפה? אני לפני שמש הייתי בתוכנית בשם העולם המופלא. על העולם המופלא, אני שואל. על זה אני שואל, איך הגעת לעולם המופלא? מפסול עלה. ארץ בן טולילה קיבל קלטת שלי, ארץ טל. שרתי שיר של משינה, אופטיקאי מדופלם. התקבלתי לתוכנית וזכיתי שם. ואז הגעתי לשמש. מישהו רוצה עכשיו להיות מוזיקאי מצליח? מישהו רוצה עכשיו לקפוץ מעל שלולית. מעל שלולית. היום אתה יכול לשבת בבית, וההופעה הראשונה שלך, אחרי שמתפוצץ לך שיר בטיקטוק, זה במנורה. כאילו, אין ביניים. הזוי. אז היה ביניים, היום אין ביניים. אני עדיין מאוד מאוד מאמין ברדיו. מאוד. רדיו זה דבר מאוד מאוד חשוב. פשוט היום, אם יש לך רק רדיו, או רק אינטרנט, זה לא מספיק. היום חייב את שניהם. פעם הקבלות שלי היו סרטונים, לא היה אפל מיוזיק וספוטיפיי ומצדים. כאילו, הסרטונים ההופעות. נכון. היינו שולחים סרטון של קהל, שצורח את הפזמון. ואז היה, וואו, אז השיר להיט? ככה היו מודדים. כן. איזה קטע. וואי, אז אתה אומר לו, תצרכו עכשיו את הפזמון. כן, זה מלמד אותם. לא, כמו ברחוב סומסום, בואו אתה ואתה. תצחקו בפזמון. אז אתה שלח סרטונים מפה, ואז משהו קורה. אתם יודעים שהוא היה בקייטנת מוזיקה עם נועה? אשתי. אתה היית בקייטנת מוזיקה בגיל, לא זוכר. באיזה בית ספר היית? היא באה ממשמר איילון. שורש? פעם עשו לכם, היא אמרה לי, עשו לנו מחנה, והביאו גם מבת ים, והגיעו וזה, הביאו מכל מקום. אתה לא זוכר אותה? אתה לא זוכר אותה? אוקיי. אם היית יכול להתקע עם כל בן אדם בעולם במעלית, אם היית נתקע, אריאל שאלה אותי, כאילו, גם העבר, גם תגיד משה רבנו, תגיד מייקל ג'קסון. מאוד מעניין אותי מרק צוקרברג היום. כן? מה, הוא מחזיק את העולם, הבן אדם הזה? אבי, מי היית נתקע במעלית? הייתי נתקע עם סיינפלד. שיהיה מצחיק פחות, שיעביר בכיף. לא תשאל אותי, מי אני רוצה להתקע? מי היית רוצה להתקע? מי היית רוצה להתקע במעלית? אני עם טכנאי מעליות. אם המעלית נתקעת, יש לך כזה חצי.
שאתה רואה כזה חצי. אם אתה עובר כן, ולוקח קרה. את הסיכון? אם אתה עובר, לוקח את הסיכון, או שאתה אומר, וואי, לא, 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 אני אשאר פה. אני לוקח את הסיכון. לוקח את הסיכון. לא, אני כאילו מכין את המוב. אבל אתה עושה אותו. אני עושה אותו כי המעליתי, תלוי איזה קומה אתה. ואם בשנייה שאתה עושה אותו, היא עושה ככה, ואתה נחצה לשניים. אז אני חצי מבסוט מההחלטה. לוקח את הסיכון? לא יודע, זה תלוי במעלית, תלוי בזה. מה תלוי? תלוי, המעלית תלויה. לא. לא לוקח. לא, אתה יודע מה? אם אני ממהר להופעה, אני לוקח את הסיכון. מכיר שאתה נכנס למעלית ומשואל לפניך עם בוסה ממש חזק? כן. וואי, זה קשה לי. זה נורא. נגיד מישהו יוצא לארוחת ערב, הוא מתבסה ממש ממש חזק, אז יוצא מהמעלית ואתה נכנס ואתה עולה מלא מלא קומות ויש בוסם חזק. לי יש את זה עכשיו בקטע אחר עם הבנות שלי, שאנחנו מביאים אותם לסבא, סבתות, חברים, וואי לעבר, לא משנה מה, וכולם לוקחים את הילד והם כזה, איזה מתוק, איזה מתוק, ואז הם מחזירים לך את הילד, ועד שמקלחים אותו, הוא מריח כמו אותו בן אדם. נכון. זה כמו בשישי בערב שאבא של אשתי היינו יוצאים שבת והוא בוצע את החלה. הוא כזה חוזר מבית כנסת, כולו כזה ריח של בוסם זה, והוא בוצע את החלה ומחלק, ואתה אוכל חלה ותואם את האלכוהול. אתה יכול לדבר בכלליות, כל פעם המעלית המסריחה הזאת. עשינו לו חשק. נכון, אתה יכול להגיד, כל פעם המעלית הזאת מסריחה כל פעם. בוא נדבר, מה נסגר עם הכפתור של המעלית? זה קוף, זה קף, זה קרקע, זה אל, זה לובי, כאילו, תחליטו מה האות. מה קורה שם? תקנון. אני חושב שכבר אפשר סתם לזרוק אות והבינו שזה לובי, נכון? כזה רש. רש זה לובי. יש לפעמים גם במעלית שרשום עד 320 קילו. מישהו פעם בדק את זה? סליחה, כמה אתה? כן, כן. 90 קילו? חביבי, תעלה שתי קומות ברגל, תוריד קילו, תצטרף אלינו פה ברביעית. אני לא פה, לא לוקח אחריות על ה... זהו, ליד הלך לעשות פיפי. אחי, ליד חמוד, נכון? נכון, תמיד שמישהו... אתה דיבבת בסרטים? בזמנו? איזה סרטים? דיבבתי בסדרות וסרטים. דיבבתי את הבן של פופאי. די. אבל הקול שלך הוא נורא בסי כזה. עכשיו, הייתי ילד. אבל נגיד בפרסומת של במבה, מזל טוב. בסקיצה, תודה. אז בסקיצה, אני עושה את התינוק. אה, באמת? ריגשת! אני עושה את זה בסקיצה, ויש מישהי, זה מדהים, יש מישהי שגרה בלונדון, ששולחים אליה את השיר, והיא המדובבת כאילו של במבה. די. היא עושה את הסאונד. אני שמתי לב שהילדים, בגלל שהם מושפעים מסדרות, הם מתחילים לדבר כמו בסדרות. נגיד, גיא יכול להגיד לבר, אני לא מרשה לך את זה. מה זה הלחן הזה, מאיפה הבאת אותה? אנחנו לא מדברים ככה בבית. נכון, תמיד בסרטים אומרים, לא זוכר אם סיפרתי את הבדיחה הזאת, נבל מנובל, רשע מרושע. תמיד זה גם על דברים לא טובים. כאילו, בחיים לא יגידו, בוא נעו טיפוס נחמד מנוחמד. נכון, מלאך מלוכלך. הוא בחור פנטסטי מפונטסטי. עשיתי גם כמה סרטים כבדים בתור ילד. לא רק מצוירים. שיחקתי בסרט את הבן של רמי פורטיס ורונית אלקבץ, זיכרונה לברכה. ושיחקתי ילד שקורא מחשבות, שטס ללונדון, וכאילו זה מתאר את כל מה שקורה בשדה עד שאני טס. אז זה נגיד סרט שאני ממש זוכר עד היום, ויש סצנה שרונית אלקבץ מביאה לי יהלום, מין יהלום כזה, אבן. היא אומרת לי, תשמור על זה, וזה יגן עליך מעין הרע, זה יגן עליך מעין הרע, ותשמור על זה, ואני אוהבת אותך, ועד היום יש לי את ה... די. כמו שחבר לפעמים חוזר מחול, הוא אומר לך, הבאתי לך אבן מיוחדת. בצבע צהוב זה אבן שמסמלת אושר ואהבה, במיוחד בשבילך, ואתה כזה, יו, איך הבאת, איך חשבת עליי? ואז הוא פתאום מוציא שקית עם עוד 100 כאלה, מה, יש עוד מלא צבעים אם אתה רוצה. בוא, קח גם לחברים, קח לשכנים. נתקוע עם זה, אין לי מה לעשות. מה אתה רוצה, סגסוג, אתה רוצה, מה אתה רוצה, יש פה הכל. זה מהבת, כל השקית. תנסה פעם לקחת אספרסו רגיל, ולהביא לחבר ולהגיד לו, אחי, זה אספרסו. אחי, זה אספרסו מהרים, בגואטמלה. שחונקים את זה כמה שבועות, את הפולים, ואז כאילו ממציא סיפור, ואז אתה יודע, החוויה, וואו. נכון, זה יותר טעים. אבל תמיד זה מצחיק אותי, נגיד, הסיפור מאחורי, נגיד מים. מים זה מים, ואתה רואה שבפרסומות כזה יש סן בנדטו. הסיפור מייקר. המים מהאלפים. עכשיו, מה זה מים מהאלפים? זה מים שהתעדו פה משלולית בפתח תקווה, נסעו לאלפים, ירדו שם, שאבו אותם, החזירו אותם לפה. הסיפור מייקר את המוצר. אין ספק. אז הוא גם היה ילד פלא, גם דיבב וגם היה די-ג'יי.
כל המקצועות שכולם רוצים להיות. כן, מה זה גם? חוץ ממלצר, אני יודע שגם היית מלצר. מלצר מזמר. כן, אבל זה פחות רוצים להיות. אתה גם שר וגם ממלצר? אני גם שר וגם ממלצר. בו זמנית, או שהמלצרים ממלצרים, ואז עולים לבמה ועושים מופע. בדיוק, כן, פעם בהם עולים לבמה. לא, לא שהם עולים, מי יזמין את הננין, נכון, כי אז זה כאילו, קודם כל, אתה צריך לבס אחר כפול. אהבתי את הלחן של מרגול. מי יזמין, ננינה. טוב. כן. אתה יודע שהוא חקיין טוב? אני באמת. אתה שמעת את דודו טסה שלו? ברור. תן לנו דודו טסה. ככה? כן, תן איזה... השפה שאנחנו מדברים. עכשיו תקשיבי, לא עולה. בוא נמדר. אני סתם בחור שכונה. תן לנו, אתה טוב בשלומי שבת, לא? לא כזה, אתה יודע, בסדר. בקיצור, תקופה באמת... אבל בדיבור של שלומי, אוקיי, חשבתי בשירה גם. תראה, יש שיטה, ברגע שהפנים גם... אני עושה את המבנה, ואז גם זה עוזר לכל. אני יודע שזה... כמו סנדק. אני ממש הולך סקיצות עם חיקוי. מה זאת אומרת? אם אני כותב שיר לזמר, אני שולח לו עם החיקוי של עצמו. אה, מצחיק. כאילו, בלי AI, אני עושה. גדול. יאי, עם המניירת, עם האינטרנט. אני יודע, יהודה פוליקר, קצת. לפעמים זה נשכח ממני. גם קורין הלל אתה יודע, אני יודע. קורין הלל? אני יודע שאתה יודע כמה קורין הלל. לא, אולי... קורין הלל. לפעמים זה נשכח. פשוט אותו חיקוי. יום אחד הקלטתי סקיצה, ועשיתי חיקוי של אמיר בניון. ושלחתי את הסקיצה, אני חושב, יצא שיר לסבלי מנהל ואמיר בניון, וקובי אמר לי, תשמע, אני מחפש איזה זמר, אני מחפש לעשות איזה פזמון, אז אמרתי לו, אחי, מה, זה מתאים לאמיר לעשות את הפזמון הזה. אז הוא אמר לי, מה, באמת? אז כן, שנייה הקלטתי, ואז שלח את זה לאמיר. אז... אני חושב שזה... אמיר התקשר אליו, תשמע, אם אני תופס אותו, אני גומר אותו, מה זה, הוא חכה אותי וזה. הוא חושב שעשה את זה כבר. אבל הוא בא לאולפן והקליט. והם הוציאו את השיר. ויש לי מלא מלא שירים כאלה, שאני שולח עם החיקוי. לא, יש לי שאלה אליך. מה היית מעדיף? שיש לך זנב? לא, זו שאלה רצינית. אני אהבתי את ההרצנה. שאלה אליך. לא, או שיש לך זנב, או שיש לך, נגיד, פה יש לך אף במקום אוזן, כאילו עוד אף. זנב. זנב? אבל זנב אתה לא יכול לשבת, כי הוא נמצא בלמטה, אתה לא יכול להרים אותו בלמעלה. כלומר, אתה צריך לשבת באלכסון, שהזנב... ואת זה אתה יכול להסתיר כאילו... לא, פה תמיד יש לך אף. פה נגיד, אתה עושה אפצ'י, אז לפעמים זה גם אפצ'י. תמיד זה כאילו, אתה צריך לנייר טואלט. אתה יכול להסתיר את האף עם השיער? יאללה, כן. נגיד עם שיער כמו שלך. אתה יכול להסתיר את ה... לא יודע, זנב. עדיין זנב, אז למה הלכת איתו את כל הקילומטרה של האף? לא יודע. התמרקחת איתו על האף, בסוף סוגעת הזנב. דמיינתי את עצמי עם השיער שלו, אז העדפתי זנב. כן, כן. אז איפה מלצרת? זה הגעת על סיפוקך. הגעתי על סיפוקי, כן, לא, הייתה, זה היה חשוב לי. מלצרתי ברוז'נסקי, הייתי מלצר מזמר, ושרתי מלא מלא קאברים. פרנק סינטרה כזה. אבל זה לא המלצר... הארדקור של המנקה מיונז מהרצפה. עדיין, זה מלצר עם סטייל. לא, ניקיתי מיונז גם מהרצפה, אחרי ששרתי My Way. I did it. My way. I clean it. תודה רבה, תמשיכו ליהנות. רגע, אז מה, פרזנטור לבמבה? זה מרגש. כן, כן, זה מדהים. זכינו גם בקקטוס הזהב. יש כזה מצעד... הפרסומות? כן, זה של הפרסומות. זה הגרמי של הפרסומות. זה כתה אוכל במבה או שאסור לך? אוכל, אני עד. אני חולה על במבה. יש מישהו שלא אוכל במבה? אני, יש לי בעיה שהילדים אוהבים במבה, אבל גל הוא לפעמים טועה מהבמבה ומחזיר את זה לחבילה. עכשיו, הוא מחזיר במבה לך לתוך חבילה של יבשות. במבה לך זה קשה. ואחרי זה אתה לוקח ביס ואתה כזה, אוי. מי אכל את הבמבה הזאת? מי אכל את הבמבה הזאת, כן. זה כמו להחזיר פיצוחים לתוך... לחבילה של הגרעינים. אבל אם אתה מוציא פיסטוק... אז אתה אוכל כזה ויוצא לך... אם אתה מוציא... פיצוח לך ובלי הגרעין... אתה מתבלבל בין הצלוחית הזאת לצלוחית הזאת. אם אתה מוציא פיסטוק שהוא סגור, אתה זורק לפח או שאתה מחזיר אותו? מישהו יפתח את הפיסטוק כבר, אתה אומר. לא, לפח, זה רוע לב להחזיר אותו. אז אני מחזיר. אז אתה רשם מאושר. לא זורק את הפיסטוק, אולי מישהו... הוא לא סימפטי, מסומפטי. אולי מישהו ירצה את זה, אני לא יודע. גם אני אוהב לאכול דלורית. כן, דלורית, אתה מגלה אותה בחג, ואתה אומר, בוא, אני צריך לאכול את זה גם מחוץ לחג. דלורית זה טעים. זה סוג של תלעת, לא?
סוג, כן. זה הגרסה הדיאטטית, זה כמו הסוכרזית של הסוכר. אני אוהב, מה זה? דלורית זה הדיאטית. רגע, מה אתה אוהב בדלורית? מה? איך אתה אוכל את זה? זה טעים, זה מתוק. זה כאילו בטטה אבל לא, וזה כאילו דלת אבל לא. אז אתה שם את זה בתנור, ואז זה נהיה רך ואתה אוכל את זה? כן, בתנור. עם מלא כזה נוקות. אם אני אומר לך, אתה כל יום אוכל רק דלורית, כל החיים שלך, או שאתה יכול לאכול מה שאתה רוצה, אבל יש לך בבית צ'כי, דלורית בכל בית צ'כי, ככה. וואי, וואי, שתי דלוריות ואף. כן, אתה יוצא מפה היום. איך הוא יוצא מפה? בוא'נה, אני יוצא מפה מקולל. יוצא מפה כזה. שאלו אותו, איך היה בפודקאסט שלו, אל תלך, אל תלך, אתה תצא משם, ידביקו לך דברים. עם אף במצח. הבאת גיטרה, לא הבאת גיטרה. האמת שהיא באוטו, אבל יש גיטרה. הבאתי גיטרה. הבאת גיטרה? חוץ מגיטרה, מה אתה... אני מנגן גם על פסנתר, על מפוחית, על דלורית. מפוחית זה גדול. פעם קנו לי כינור, וזה היה בלתי נסבל, והחליפו לי לתופים, ובסוף נשארתי עם גיטרה. כן, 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 הכינור. לא אמור להביא כינור מתישהו בשביל שאני אנסה? אני אביא. אני אזכיר לך את זה. אני זוכר פעם הייתי בחתונה, היה קליפ לחתן, שכל החברים עשו שיר בחי, ובאתי לשם ולא היה לי כלי נגינה להחזיק, זה היה פלייבק. אז נתנו לי ביצה, אבל גם לא הייתה ביצה. אז הביאו ביצה קשה מהמטבח. מה? אני אחד על גיטר, אחד זה, ואני יושב בצד, מנענע ביצה קשה. מילא היו נותנים לי יוגורט, הייתי אומר, שיהיה צידוק לניור. אני אביא את הגיטרה. השיר של פרנטה, מה? בוא נעשה אבל משהו מגניב. אז מה אתם רוצים לעשות? מה שאתה רוצה. רגע, מה אתה רוצה, שנאלתר? לא, אני אומר לעשות ביצוע עכשיו זה נחמד, אבל יש לי הרבה. בוא נעשה ביצוע, בוא נעשה ביצוע שמסכם את הפודקאסט. ביצוע שמסכם איך היה? אוקיי, מגניב. אבא בא בא בואי. וואו וואו וואו, יושבים במטף, איזה כיף, אצל אורי חזקיה תמיד כיף, כל יושבים במטף, אצל אורי חזקיה תמיד כיף, אם תמיד יגמרו לך מילים אני משלים אותך, אח שלי תמיד תזכור אני נותן את הגב שלך, יש לך אותי מצד שמאל, ועכשיו אורי ימשיך אותי בכל גדול. קודם כל שמח שאליעד פה הצטרף, תודו, בפודקאסט הזה היה כיף, הביא איתו גיטרה, הביא ג'קט שחור, אפילו סיפר... אלוהים ישמור, אני לא קשור, אלוהים ישמור. ומה היה הוק שלנו? יושבים במעטף, אני כותב לך שיר אבל לא מחפף, כן יושבים במעטף, וכאן תמיד תמיד כיף, או יושב בקונטרול וסופר את הכסף, אליעד עכשיו מביא אותה בקצב, לא מחפף תמיד אני זורם בלי עצב, עושה שמח באולפן, תסתכלו על הפודקאסט הזה, כמה אנשים יפים שמדברים על החיים, יושבים במעטף, בפודקאסט של אורי חזקיה תמיד כיף, יושבים במעטף. אני אביא ביצה, כן. בפודקאסט של אורי חזקיה כיף. אז מה קורה איתך היום, איך אתה מרגיש? נשחטתי מהגשם ורצתי בכביש, הייתי כולי שלולית ולא ידעתי לקפוץ מעל, אז פשוט נרטבתי, ואז לפודקאסט הגעתי, ואורי חזקיה את הקטע איתו ערכתי, והתערכתי, ועלה בכתי, עכשיו תמשיך אותי כי הסתבכתי. תירשמו למנוי ותעשו סאבסקרייב, אל תשכחו במעטף. איזה כיף, איזה כיף. יושבים במעטף, בפודקאסט של אורי חזקיה. וואו וואו וואו.